כל מה שרציתם לדעת על זמן ושנים בעברית, ביהדות ובישראל. ברוכים הבאים וברוכות הבאות לעוד סרטון בסדרת הסרטונים שלי בהם אני מדברת איתכם רק עברית. לאט וברור, תוך שימוש בכתוביות בעברית, באנגלית ופונטית, צפייה בסרטונים האלה יכולה לשפר משמעותית את ההבנה שלכם בעברית, אוצר מילים, דפוסי שפה ואיך להגות מילים ומשפטים בעברית. אם אתם רוצים לדעת עברית כמו שהיא מדוברת בימינו ובישראל, אתם במקום הנכון. היום אנחנו נדבר על כל מה שקשור למעבר מ-2022 ל-2023. אז היום אנחנו נדבר על זמן ושנים בעברית, ביהדות ובישראל. אם אתם חדשים כאן, נעים מאוד להכיר. לי קוראים אינבל עמית, ואני עוזרת לדוברי אנגלית לדעת, להבין ולאהוב עברית. איך אני עושה את זה? עם סרטונים יומיים פרקטיים באינסטגרם וביוטיוב, וכמעט בכל רשת חברתית. אני גם עושה את זה עם סרטונים ארוכים יותר בכל יום ראשון ביוטיוב. הסרטון שאתם צופים בו עכשיו הוא הסרטון הזה. עם המדריכים החינמיים שלי שאתם יכולים להוריד באתר שלי hebrewbyinbal.com, הלינק לאתר בתיאור של הסרטון. וגם בעזרת חוברות העבודה, ספרי הצביעה והמחברות שלי, את כולם אתם יכולים להזמין מאמזון, והלינק בתיאור של הסרטון. באינסטגרם יש לי תוכנית מנויים שנקראת Hebrew Class, שמאפשרת לכם להעמיק את ההבנה שלכם בעברית ולתרגל אותה במחיר סמלי ביותר. הלינק בתיאור. כל המשאבים והלינקים נמצאים באתר שלי hebrewbyinbal.com. אתם יותר ממוזמנים להשתמש בכולם כדי להשיג את התוצאות שאתם רוצים בעברית. תלחצו על סאבסקרייב ועל הפעמון אם אתם רוצים לקבל הודעה בכל פעם שסרטון חדש עולה, ובואו נתחיל. לוח השנה היהודי או העברי שונה מלוח השנה הלועזי או הגרגוריאני שרוב העולם משתמש בו. לוח השנה העברי מבוסס על מחזורים של הירח והשמש. כל שנה כוללת 12 חודשים, ושנה מעוברת כוללת 13 חודשים. החודש בשנה העברית מתחיל עם מולד הירח, והיום בלוח העברי מתחיל עם רדת השמש או צאת הכוכבים. בישראל רוב האנשים שאינם דתיים ביותר משתמשים בלוח השנה הלועזי, הגרגוריאני, כך שגם עבורם מתחילה בימים אלו שנה חדשה. במקביל, מועדים וחגים יהודיים נחגגים בהתאם לתאריך שלהם בלוח השנה העברי. ראש השנה או תחילת השנה בהתאם ללוח השנה העברי היהודי
הוא בראש השנה, שלרוב נופל על ספטמבר. ראש השנה או תחילת השנה האזרחית נחגגת ב-31 בדצמבר, ונחגגת או מצוינת על ידי רוב הישראלים שאינם דתיים ביותר. ערב ראש השנה האזרחי נקרא בישראל סילבסטר. השנה האזרחית נקראת השנה האזרחית, ואם אתם רוצים לברך מישהו שנה טובה ב-31 בדצמבר או ב-1 בינואר, אתם יכולים להגיד שנה טובה או שנה אזרחית טובה. שנה טובה רלוונטית לשנה היהודית העברית החדשה שנחגגת בראש השנה. מטעמי נוחות או עצלות, שנה אזרחית טובה נאמרת הרבה פעמים בישראל, שנה טובה, בלי המילה אזרחית. כדי לציין שנים בעברית, אנחנו אומרים קודם כל את האלפים, אחר כך את המאות, אחר כך את העשרות, ולבסוף את השנה הבודדת. שלא כמו באנגלית, בה אנחנו אומרים 2022 לשנה הנוכחית שנגמרת, בעברית אנחנו נגיד 2022. השנה שמתחילה תאמר באנגלית 2023, ובעברית 2023. בעברית למספרים כמו למילים אחרות יש מין, מגדר. כשאנחנו סופרים גנרית בלי שם עצם, אנחנו סופרים בנקבה. 1, 2, 3 וכולי, אנחנו סופרים בנקבה. אז מה קורה כשאנחנו אומרים שנים שכוללות מספרים? יש לנו דפוס שהוא זכר, נקבה, נקבה. אמרנו שאנחנו אומרים שנים באופן הבא: אלפים, מאות, עשרות, שנה. האופן שבו אנחנו אומרים את המספרים של השנה, זכר ונקבה, הוא באופן הבא: אלפים בזכר, מאות בנקבה, שנה בודדת בנקבה. למה? בגלל שהמילה אלף בעברית היא בזכר, לכן אלפים וכל מספר ומילה שמחוברת לאלפים תהיה בזכר. מאה היא בנקבה, מאות הן בנקבות, לכן המספרים של המאות יהיו בנקבה, ושנה בודדת היא נקבה. בואו נראה איך זה עובד. 1981. 1981. זכר, נקבה, נקבה. לכן את השנה שמתחילה עכשיו אנחנו אומרים 2023. אין לנו מאות ב-2023, לכן הדפוס הוא זכר נקבה. 3 בזכר יהיה 3, אבל 2023 נאמר כך כי ה-3 הוא בנקבה. אז 2023 שמחה ומאושרת שתהיה לכם, ואם אתם מאחלים לעצמכם הישגים וניצחונות בעברית השנה שמתחילה, אני רוצה שתדעו שאני כאן איתכם ובשבילכם, ואתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות או בהודעה פרטית מה אתם רוצים להשיג בשנת 2023 בעברית. אני מקווה שנהניתם מהסרטון, אם כן תרגישו חופשי ללחוץ על הלייק
ונתראה בשבוע הבא.